אתם יודעים, אני פעם אמרתי את הסרט, שאם אתם תחשבו עליו, אתם תגידו, וואו, כמה זה נכון. לפעמים יכול לך לבוא לך בן אדם ולהגיד לך, כבוד הרב, מה זה, מה זה? תשמע, אסור לדבר על השם, כן? אבל וואלה, איך זה יכול להיות? מה עד כדי כך? לא הולך, לא פה, לא פרנסה, לא זה. תן כסף. מה, יש מלא אנשים שעושים עבירות ויש להם מלא כסף, יש דרך רשעים צליחה. ואני וואלה מתחזק ומתאמת, הולך למניין שלוש תפילות ביום, הולך גם לשיעורים, מתחזק, מתחיל לשמור עיניים, שומר אוזניים. וואלה, כבוד הרב, אני אומר לך, אני מתאמת. למה הוא לא עוזר לי? רבותיי, תארו לעצמכם שאותו איש שמדבר איתי עכשיו, הרי אתה לא קולט הכל בשכל שלך, הרי השכל שלך מוגבל, הרי אתה לא יודע. הגמרא אומרת, כתוב בפסוק, הטרם אדם תולד? תגיד לי, אתה שואל שאלות על הקדוש ברוך הוא, מה נולדת לפני אדם הראשון שאתה יודע את כל השתלשלות המאורעות, למה הקדוש ברוך הוא עשה כך ולמה עשה כך, למה פלוני עשיר ולמה פלוני עני, ולמה פלוני בעל ייסורים בר מינן, ולמה פלוני כן יש שלווה ושלום בחייו? יש לך שאלות, אה? אתם יודעים, מישהו פעם אמר, אם יש לך יותר מדי שאלות, ברור לה, אומר לך, טוב, בוא לפה, אני אסביר לך. הוא לוקח אותך למעלה והוא יסביר לך שמה. יש לך יותר מדי שאלות, בוא לפה. אני לא יכול להסביר לך מרחוק. תבוא לפה. אחר כך שואלים למה לקחו אותו. לקחו אותו לבירור, להסביר לו, מסכים, שלו שאלות. כל הזמן מצביע ולא עונים לו. הוא אומר, טוב, תורך, תעלה. הוא מצביע, יש לי שאלה. חכה, יש לי שאלה. רבונו של עולם, הוא לוחץ. תביא אותו. יש לך שאלה? תעלה למעלה. תארו לעצמכם, רבותיי, אני נתתי תסריט. הבן אדם הזה בגלגול קודם היה עשיר גדול. הוא, אותו איש עכשיו מתלונן בגלגול שבה היה עשיר גדול. אבל היה קמצן. אבל עשה עבירות עם הממון שלו. פתח מקומות שאסור לפתוח, מקומות של אבון ועבירה. אתם יודעים, רבותיי, מה זה? אני חושב על זה ואני מזדעזע. אין יותר גרוע מזה שבן אדם פותח משהו של עבירה, וזה על שמו, ואחרי שהוא מת, המונה ממשיך לדפוק על הראש שלו כל השנים. כך כתוב, הבן איש חי עליו ושלום כותב, כי יפתח איש בור, או כי יכרה איש בור, ונפל שם השור חמור, שלם ישלם בעל הבור. מה זה כי יפתח איש בור? אדם בעולם הזה הלך פתח בור. הבן איש חי שואל שאלה, הוא מתחיל לפני זה בשאלה, הוא כותב, אומר, ביום ראש השנה כתוב, ספרי חיים ומתים לפניך היום נפתחים. הוא שואל, ספרי חיים אני מבין שפותחים. מה צריך לפתוח ספרי מתים? המת כבר מת. מה אתה פותח את הספר של מת? המת, מת. דנו אותו כבר שמת. מה אתה פותח לו את הספר? אומר הבן איש חי, כי תדע לך, כי יפתח ישבור, כי יכרה ישבור, ונפל שם השור חמור שלם שלם בעל הבור. אדם בעולם הזה פתח מועדון לילה, בר מינן. פתח איזה מקום של פאב. פאב, מאב, כל הזבלי הזה. מקום של אבון ועבירה. מקום שמחללים בו שבתות. פתח בריכה מעורבת, שעובדת גם בשבת, נוסף גם הוא על סוננו. לא רק מעורב, גם שבת. והוא מת. אומר הבן איש חי, דע לך, כל שנה, ביום ראש השנה, עושים דין גם לנפטרים. למה? אומרים, ריבונו של עולם, עברה שנה שלמה. האיש הזה במשך השנה הזאת, היו בבית עבירה שלו, שהוא פתח בחייו, ועכשיו זה ממשיך על שמו. 60,000 איש עברו עבירות במשך השנה. ריבונו של עולם, כל זה בגללו. מענישים אותו עכשיו על כנגד כל ה-60,000 איש. שנה הבאה, עוד פעם. כתב הבן איש חי. אומר, וכנגד, ודאי, מי שפתח מקום של תהילים, תורה, תלמוד תורה, שיעור, אחרי שהוא נפטר ממשיכים? כל שנה מרימים אותו, אתה אומר שמר, שנה חזרו בתשובה אצלו, אבל הוא מת, זה אצלו, זה שלו. כי יפתח איש בור, או כי יכרה איש בור ונפל שם שור או חמור. שור, משבט יוסף או חמור, מזרע יששכר, שאפילו תלמידי החכמים, שלם ישלם. מה זה שלם שלם? שלם בעולם הזה ישלם בעולם הבא, בעל הבור. זה ממשיך הלאה, זה לא ייגמר. זה חשבון שנפתח ואף פעם לא נסגר. רבותיי, תחשבו על זה, מה זה נורא והיום. איזה חורבן, איזה שטות. שטות אחת שאדם עושה. קשקוש אחד שאדם חושב שמי יודע מה הוא ירוויח. לאן אתה הולך? איפה אתה בורח? לאן אתה משתולל? הלו, יש גבולות. רבותיי, אז אני אומר, בן אדם הזה, בגלגול שעבר היה גנב. עשה עבירות עם הממון שלו. פתח כל מיני דברים. והוא נפטר. בשמיים לוקחים אותו, אומרים לו, חבוב, גיהנום! לא גיהנום! לפני הגיהנום, יש לך עכשיו ללכת ללונה פארק עוד. יש לך שם רכבת שדים, גלגל ענק, יש לך, איך קוראים לזה? אני יודע איזה שם יש לזה. נקונדה! יש כל מיני דברים, יא חביבי, כנס! בוא נעשה לו, לא? אומרים לו, אתה רוצה לרדת בגלגול או להיכנס לגיהנום? אומר גלגול. טוב, גלגול חד. לא, ריבונו של עולם, אני מוכן לרדת מתנאי אחד. מה התנאי?
אני לא יכול להיות עשיר. אתה רואה, לא עמדתי בניסיון הזה. בתנאי אחד, הוא מבקש שיוריד אותו לעולם הזה עני. אבל יהיה לך קשה. אני מוכן את כל הקשיים רק לא להיות עשיר. אתה שואל פשוט עשיר אותי? אתה ביקשת. עכשיו, בן אדם הזה בבית לא נה, למה אני עני? תגיד לי, אתה חושב שאתה זוכר מה היה למעלה? אדם לא זוכר מה היה איתו למעלה, מה הגלגול ושום דבר לא. בתורת אדם, גלגול של אדם לא זוכר. בעל חיים שהתגלגל בו אדם, הוא כן יודע שהוא היה בן אדם. סוס, שבא בגלגול של אדם, הוא יודע שהוא בן אדם. הוא מסתכל עליך, יכול להיות שהוא זוכר אותך לגלגול שעבר. הוא מסתכל לך, אומר, זה היה חבר שלי. יש סיפור מה בעל שם טוב הקדוש. בעל שם טוב הקדוש כותב, כי בא סוס פרעו. מי בא בגלגול של סוס? מי שלא פורע את החובות שלו. אדם שנשאר חייב לחבר שלו כסף, או גנב לו כסף, בא בגלגול של סוס, משרת את החבר שלו. הכסף שגנבת לו עכשיו תעבוד בתור סוס, תחזיר את הכסף.